בלוג מצא יום חמש. היה לי היום בבוקר ריב מטורף עם המחשב שלי, כן. אני ליטרלי הרגשתי כמו בומרית. מה שקרה זה, כמו שאתם יודעים, אני חדשה בעולם האייפון, ואני כל בוקר, בגלל הוולוג מצא, התחלתי לקום בחמש בבוקר. זה פשוט עוזר לי ככה להספיק כמה שיותר דברים. מה זה הוולוג לאינסטגרם? כן, מה נשמע? זה ליוטיוב, כן? וואלה, איזה מגניב. בקיצור, אז אני ממש כזה לחוצה בזמנים, אתם יודעים, לצלם, לערוך. מה שקרה זה שלא ידעתי שהתמונות באייפון שלי מחובר אוטומטית למחשב שלי, למקבוק. אני לא מבינה במערכת של אפל, ואני כאילו לא מבינה למה נגמר לי הזיכרון במחשב, למה אני לא מצליחה לרנדר, כאילו, אתם יודעים, להעלות לכם את הסרטון. ועד שקלטתי כבר עבר מלא זמן, ואני כולי עצבנית ככה רבה עם המחשב, ואז עליתי על זה. ניקיטה עזר לי. אני אוהבת לריב עם המחשב שלי, זה תחביב מאוד נחמד. זה חוק מרפי שזה יקרה לי דווקא כשאני הכי כאילו לחוצה. אני ממש רציתי לוותר ואני שמחה שבסוף לא ויתרתי. איך אני שונא טכנולוגיה לפעמים. בקיצור, אני רוצה לקנות לניקיטה מתנת יום הולדת. הלו, איפה אתן? בוא נביא את הבנות, הן באו לעזור לי. הנה, הן לא רואות אותי. ראית אותי? איך לראית אותי? לא הסתכלתי אותי, בקדימה. איזה יפה. אולי אני אקנה לו משהו כזה? נראה לי שהוא מאוד יאהב. כן, הוא יאהב את זה. כתום גם יכול להיות מתאים. או מנומר, לא נראה לי. חבל שזה לא במידה שלו. יכולתי לקנות לו משהו כזה אולי. הוא משחק המון, אז אולי גיימינג. אם הוא היה אוהב לייקר, אז הייתי מביאה לו את זה. היי, גם הצבע הזה יפה. אני מתלבטת אולי כזה. אוי, זה יפה. נכון? כאילו הגולגולות הזה חמוד, אבל לא נראה לי הוא יאהב את זה. אני צריכה מידה 42. אני לא אראה לכם מה בחרתי, אתם תראו את זה בוולוג היום הולדת. עכשיו אני אבחר לו פיג'יטים. וואי, יש פה מלא. מה הוא אוהב? אני רכשתי לי, מה את מתלבטת? ורוד וירוק. נראה לי יותר הירוק, כאילו לפי הצורה, לפי הצבע הוורוד. מה אתם אומרים? ירוק או ורוד? מה אהבת, מה לא? זה גופייה, כי אני חושבת שהצבע יפה לי. תקשיבו, הגופייה הזאת 19 שקל. שווה. נכנס גם, הוא אופציה, אבל הייתי רוצה... אני אומרת, מושלם. יש לך מכנסיים קצרים ואין לי מכנסיים קצרים. אוקיי. אז כאילו, זה הזמן. פורטליני התחדשה. איפה קנית? כאן. כאן. היא קנתה את מה שראיתם, ועכשיו אנחנו הולכות לעשות משהו סופר מרגש. יש בקרוב חתונה לחברה שלנו, מאי, אז אני עכשיו בדרך למעצבת שמלות, שהיא הולכת לעשות לי את השמלה לחתונה של מאי, וגם שמלה לעוד חתונה שבקרוב, של שרון ליברמן, שהיא גם יוטיוברית. עונת החתונות. ממש. Very exciting. יש לי גם בקרוב, כאילו, יש קצת זמן, אבל חתונה לטל כהן, גם יוטיוברית. אז מלא חתונות. יש חתונות. כן. זה העונה. זה גם הגיל. ממש. פתאום כל השכבה, כל הפייסבוק מתחתנות, בהיריון, כולם. שכחתי מהקיום שלהם. אז אני עכשיו הולכת לקחת את השמלה, וגם לעצב את השמלה השנייה, לחתונה השנייה. השמלה של מאי, פשוט בחרתי שמלה יפה שראיתי בחנות, כי ממש אהבתי, אמרתי, וואי, אותה אני רוצה. וואי, שמלה? כן. When you broke me first, you broke me first. אנחנו בדרך למעצבת שמלות. הגענו לוויבי פרץ. איזה שמלת קלה. וואו, הירוקה הזאת מושלמת. היי, מה נשמע? אוללה. וואי, סגול מהמם. אבל יהיה לך יפה סגול, כאילו, יותר כהה. כן, כזה? כן, האמת שזה ממש יפה. וואו. כתום גם יכול להתאים, נכון? כן, כתום. וואי, איזה כתום יפה. נכון, זה אחד היפים. הצהוב הזה, הכתום, גם אני אוהבת. זאת גם חמודה, לא? כן, אני לא סגורה, אבל על הצבע. יכול להתאים לך. זה יכול להתאים לך. הוורוד הזה. לא, לי יש כבר שמלה. יש לך? יש לי. נכון, זה יפה. את הצבע הזה. זה מושלם. או ירוק יותר כזה. אוי, זה מהמם. אומייגאד. זה יכול להתאים
נכון? בלו כזה, נייבי כזה, יכול להיות לך ממש יפה. נכון. או שחור. לא, שחור זה משעמם. למה? בוולוג תרשמו לך עכשיו בתגובות ששחור זה משעמם. לא נכון, אולי אני אלך על שחור. אם את רוצה, סתם, אם את רוצה, נראה לי שחור זה ללכת על בטוח. כן. או פשוט ללכת כזה נצנצים, או שחור שהוא לא נצנצים, כזה חלק יותר. אולי סטן יכול להיות יפה. סטן כזה? לא, זה לא סטן. לא, זה ולווט. ולווט, כן. כאילו, הצבע אני אוהבת אותו. שלום. וואו, איזה מרשימה היא. באמת? כן. תודה. וואי, הצבע מה זה יפה, נכון? נכון. כתום זה הצבע, נכון? הגזרה, אני חושבת שאפשר לקצר אותה טיפה. כן, ולהצמיד אותה יותר מפה. כן. השאלה איזה עקב את שמה. בואי אלינו, אלינו, אלינו לים. אתן יודעות מה זה מזכיר לי? מה? טינקרבל. אומי גאד. והשמלה של טינקרבל. נכון. נכון? כן. האמת שאני ממש אוהבת את זה. אבל צריך לסדר את הקאפו טיפה, כאילו את הפלייסמנט שלה. כן, נכון. הצבע גם יפה. צריך להתאים את זה לגוף שלי. אבל זה גם יפה. I like. וואי, יושבת. יושב טיל. האמת שזה יושב ממש לא, כן. יאללה, רק הקאפות לסדר אותם, כן. וזה, וואו. אני אוהבת, ממש. גם הצבע ממש יפה לך. יא, תודה. אני חייבת להגיד שהשמלה הירוקה הזאת, איך שהיא יושבת בתור מעטפת כזה באזור פה, וואו. מקום שלי ראשון, בינתיים הכתומה, כי הייתה כל כך מרשימה. אני רוצה לראות הכל, אחרי זה אני אדרג. אוקיי. אני וונסדיי. I dance with my hands. נכון, היא ממש יפה. זהו, אני גם ממש אהבתי אותה, אבל הייתי הולכת איתה בחורף בגלל השרבולים הארוכים, אז כאילו אני מפחדת שיהיה לי חם קצת. סילבי אומרת שאפשר להוריד את השרבולים, או לקצר. אני מתלבטת, אולי אני אעשה את זה, או שאני אקח משהו אחר. מה אתן אומרות? הראשונה בשבילי היא הכתומה. רגע, לא סיימתי. אבל לא סיימנו, יש עוד שמלה. אז תמדדי, נו, אז למה את מצלמת אותי עכשיו? שלום. האמת נראה לי שהכי אהבתי אותה. כן? כן. הצורה שלה יפה. זהו, הצורה מהממת. הצבע צהוב, אני לא יודעת עד כמה צהוב מתאים לי. לא, נראה לי צהוב מתאים לך, אבל אולי יותר כהה. כאילו, זה פשוט יותר מחוויר. אולי כזה נגיד בכתום, אולי... בכתום של השמלה ההיא או משהו. כן. או בירוק. יו, זה בירוק. זה יכול להיות יפה. האמת, וואי, אני ממש אוהבת את זה. האמת שהיא יושבת ממש טוב. נכון? כן. עכשיו אני אחשוב איזו שמלה אני הכי רוצה. איזו שמלה נראה לכן הכי כדאי לי? אז מקום ראשון אצלי, יש לי שתיים, או הכתומה, או השחורה. מקום שני, זה או הצהובה או הירוקה. אהבתי את הבחירות שלה. אוקיי, אז אני ארחיב. הצהובה יושבת עלייך ממש ממש טוב, אני חושבת שמבין כל השמלות שמדד, יושבת עלייך fit to you. מחמיאה כזה. מחמיאה, כן. זהו, אני מסכימה. כן. אבל אני ממש ממש אהבתי את הכתומה. ידעתי שתגידי את זה. היא מקום ראשון, היא showstopper. את נכנסת וכאילו רואים אותך ישר. זהו, אני לא רוצה שיהיה עליי פוקוס כזה. אוקיי, אז... כאילו אני רוצה שמלה יפה, אבל שלא... כולם יסתכלו עליי, כי בסוף מן הסתם אני לא רוצה עכשיו לגנוב פוקוס לקלה. בא לי משהו שהוא טיפה כזה עדין, ו... עם אבל... גלם אבל לא מוגזם. כן. אז לפי דעתי זה גלם או... אבל לא מוגזם, או אהבתי. או זאת או הירוקה. עכשיו אני אראה לבנות את השמלה שבחרתי לחתונה של מאי. טאן, טאדה! וואי! וואי. היא הכי מושלמת, באמת, היא הכי מושלמת, הכי אהובה עליי, וואי, כן, היא מקום ראשון, גם הצבע, גם הצורה, הכל, פשוט בדיוק, בדיוק, נעלתי עקבים, אז עכשיו אני מה זה גבוהה? טן טרן, זאת השמלה. שמלה חומה, קצרה. וואי, אני אהפה עליה בטירוף. בשנייה שראיתי אותה, פשוט התאהבתי בה. נראה לי אני אלך על עקבים יותר נמוכים. אז בגלל שאת השמלה הזאת כבר בחרתי, אז תכתבו לי בתגובות איזו שמלה כדאי לי לבחור לחתונה השנייה של שרון, שהיא אחרי החתונה של מאי. חוץ מזאת, שאותה כבר מן הסתם בחרתי, אני אשמח לעזרה שלכם. אני סומכת עליכם, אז גם עליכן, שלא תחשבו. ויום יבוא, וגם את השמלות האלו אני אמדוד. בעזרת השם. כאן השמלה? כן.
כן, כאן השמלה, הכל מוכן. Thank you. זה המדבקות לחזה. זה המדבקות בפנים. לחזה. זה אנחנו נשים לך ככה כדי שתוכלי להרים את זה. Thank you. וזהו, בהצלחה ותהני. תודה רבה, תודה. כמו תמיד, התחביב שלנו זה לבוא לאכול ים ים ים. אני הזמנתי סלט קפרזה, גבינה, עם כל מיני כזה ירקות, עלים, וקפה קר, שזה אהבת חיי. חשבתי איזו מנה כשרה לפסח תהיה לי הכי טעימה, וישר חשבתי, וואלה, סלט זה הפתרון המושלם. אנחנו כאן בסופר פארם של הקיריון, וזה ליטרלי הדיוטי פרי, אחד לאחד. Take a selfie. הבנות יעשו לכם המלצות לבשמים. את עושה רדי, אבל לא עם הקטע הזה, או שזה אולי... זה לגבר כאילו? כן, זה לגבר. נחמד. תקשיבו לאותל תרוסרדי שחור. וואו, אבל כאילו זה לא ריח שמתאים לניקיטה, את מבינה? לא יודעת, זה ריח גברי כזה. לא נראה לי הוא יאהב את זה. חשבתי כאילו אולי לקנות לו בוסם, אבל אני לא בטוחה. כי יש לו כבר בשמים שקנית לו בעבר והוא עדיין לא סיים אותם. כאילו, הוא בקושי משתמש בהם, אז כנראה אני לא טובה בבחירת ריחות. את יודעת איזה בוסם אני ממש אוהבת? של קיילי ג'נר? של קיילי. וואו, איזה ריח טוב, בא לי לשים על עצמי. חברים, אנשים, או יותר נכון, בנות כשהן באות לסופר פארם, הן באות בשביל לשים פסמים. שימי שימיה, שימיה, סתם. ועוד בוסם שאני ממש אוהבת שאתם בדוק מכירים, איפה הוא? הפנטזי, הבוסם הוורוד של בריטני ספירס. כשהייתי ילדה היה לי אותו, והוא היה מה זה טרנדי. אוי לא, זה לא טוב, הרבבתי בשמים, לא בא לי להסריח בסוף. ממש מתוק, אם אתם אוהבים מתוק. יש גם את הג'וסי, שפעם הבאתי מתנה לאחת האחיות שלי, יש לו גם ריח מושלם. בא לי להריח את הדייזי המפורסם, שהוא גם טרנדי. הוא קצת חמצמץ, לא ממש אהבתי. ה-212 גם היה ממש טרנדי, במיוחד אצל הבנים, כשהייתי ילדה קטנה. הבוסם הזה שנראה כמו עקב. כן, הקרולינה הררה, good girl. זה ריח טוב האמת, איזה יפה הוא נראה. הוא נראה כמו דובי קטן וחמוד, גדול. לא אהבתי את הריח הזה בכלל. לא מומלץ. או שהוא סתם מקולקל, לא יודעת. זה המליצו עליו בטיקטוק, יש לו ריח של ונין. מה זה? הקרוסרדי הלבן, ממש. וואו, וניל בטירוף, לא אהבתי. כן, אני אוהבת וניל, אבל זה מוגזם. יש את זה שפעם היה טרנדי, הפרש הזה, זה נראה כמו ניקיון. הבוסם הזה של אריאנה מריח, מה זה טוב. הוא גם נראה ממש יפה. מה זה? זה של נועה. בוא נריח. מיקרופון, ייי! אוי, לא אהבתי. וואי, יש פה בוסם שהייתי משתמשת בו כשהייתי ילדה, הוא מה זה טוב, אמור אמור. ריח מושלם. מדהים. ברמות. זה ממש טוב. אם זה היה ריח שלך, אני הייתי מסניפה אותך כל היום. ממליצה. אמור אמור. זה פחות אהבתי. מה? אוקיי, אנחנו הפכים. על טעם ועל ריח, אין להתווכח. זה מריח כמו בריכה ציבורית. וואו. מה קורה כאן? הבוסם הזה עולה 1,000 שקל. מה? הטוס הזה מריח ממש נחמד. קליל כזה. נכון? אני עוברה. כן. ממליצה, approved. יש את השנל נאמבר 5 שממש טרנדי, אבל איזה מהם? אוקיי, אני מבינה למה זה טרנדי. פרשי כזה, קצת חמצמץ. יש כאן בנים שפילו בוסם, אבל זה לא נשבר להם. מזל.